ה-16 בינואר 1998, מרואיינת הגברת ענני בתיה לבית משפחת אייזנברג, המראיינת אפרת קונצר, בתל אביב, בישראל, שפה עברית. שלום, שמי ענני בתיה, אני ילידת סטטוס ב-1926. בעיר הזו נולדתי ועד השואה, עד 1939. גרתי בעיר, משפחה שלי, אנחנו היינו 5 ילדים, וההורים, הייתי תלמידה בכיתה המלחמה, בכיתה שביעית. 5 אחים שלי, 2 יותר צעירים, והיו עוד ילדים קטנים, גם סברו להם את הלימודים, ואחותי ואני ואחי הגענו בסיבות כלשהם למחנות, והסתתרנו בבונקר בזמן שהייתה הסלקציה, עד שעברה הסערה הגדולה, וכשהפסיקו כבר שמענו ששקט ברחובות, ושלחנו את אחותי ואת בת דודה שלנו לראות מה שנעשה בשטח. התברר שכל העיר הושמדה, זאת אומרת כל האנשים העיר הושמדו, עברו למחנות או למקומות שאנחנו עדיין לא ידענו, עד שהגיעו ז'נדרמים פולנים ואחותי עקבו אחרי אחותי לאן שהיא חוזרת, השאירו אותה בעיר שזאת הבת של משה אייזנברג. אבא שלהם עבד של הפולנים האלה אצלנו בבית חוסר, והשינו עלינו ובאו ז'נדרמים והוציאו אותנו לרינגפלץ. משם אנחנו הגענו לבית הסוהר, וכמה ימים לפנינו, מי שנכנס לבית הסוהר, וכשאנחנו הגענו, למחרת הציעו אותם להורג לבית קברות בעיר. אנחנו הראשונים היינו שיצאנו למחנה עבודה, כי הגיעה פקודה שדרוש להם כוח עבודה. הציעו אותנו למקום מרכזי בעיר, עשו סלקציה, את האימהות ואת הילדים הקטנים השאירו, ואותנו, אותי ואחותי ואת אבא שלי, שלחו למחנה בקלצר. בתיה, אייזנברג, משה. לנו היה בחרושת לסבון ונרות, היה לנו חנות שנתי ברינגפלץ, וזה מה שאני יכולה לספר על מצב. היה לנו בית משלנו, הייתה לנו אישה שטיפלה בנו כל החיים, אמא הייתה עסוקה בעסקים, ועבדה יחד עם אבא. האח הבכור אחר כך, שגמר בית ספר וגמר ישיבה, תיכון ישיבה, והשתתף עם אבא בכל העבודות. ובזמן המלחמה, לפני המלחמה מדינה, עד למלחמה, אנחנו גם היינו מספקים חומר גלם לגרבובינה, והיה בית חרושת גדול בקרקוב, בסביבות קרקוב, ובזמן המלחמה, חומר גלם שאנחנו סיפקנו, הגרמנים דרשו אותו שנספק הלאה.
ובזמן המלחמה, תקף בהתחלת המלחמה, אנחנו קיבלנו מכתבים לשתי אלה שסיפקו את החומר, שיספק להם הלאה את החומר, והיות ואנחנו לא יכלנו לנסוע בלי איסור, בלי תעודות, אבי קיבל תעודה להגיע לכל מקום חופשי, אפילו כיהודי, וגם אחי קיבל תעודה כעוזר שלו. נו, בזמן מסוים, עד שהגיעה תעודה, אנחנו השתמשנו בתעודה הזו לכל מיני עברות לצד הארי. אבא יכול היה לנסוע את החומר הגלם הזה, מעט מאוד סיפקנו, כי זה לא היה, אי אפשר היה להשיג אותו, זה היה שאריות של עושי אור, מעבדי אור, את הזנבות ואת הקרניים ואת כל זה, זה כביכול להשתמש להם כחומר גלם לאיזה נשק או לאיזה אבק. נו, ועם התעודה הזו אבא נשאר וגם אחי, והתחילו המהומות מלחמתיות, והתחילו לתפוס אנשים לעבודת הכרח, שהיו מוכרחים לעבוד, ואבי אמר, פעם אחת אני רוצה לראות מה יש לי ביד. עם התעודה הזאת יש לה תוקף כלשהו. כשנכנסו שני אסטרשמנים לתפוס לחפש אנשים לעבודה, אבא הציג את התעודה הזו, אז הם הצביעו, עשו שמאל הפנה ויצאו מהחנות. והציעו את אבא, ראינו שיש לזה כל ערך כלשהו. זה היה ב-40. בגלוגה, רחוב גלוגה, 42. כן, יש לי גם תמונות ממנו. הבית היה בית גדול, קומה אחת קרקע, עם 3 הקטר אדמה, עם בוסתן מסביב סגור עם עצים שלא יראו מה שנעשה שם. ועם סירה בכניסה, ועם שלט כתוב בכניסה, והמפעל הזה היה בדורות עבדו שם, גם סבא גדול שלנו, היה לו את המפעל, הסבא שלי בנה אותו מחדש, ונשרף בה, ונשאר שם עוד עדיין עומד המחסן והבית חרושת, וגויים גרים בו, ואנחנו ביקרנו שם. זה היה בית, דירה 3 חדרים, בית משלנו, שאנחנו בנינו אותו על קומת קרקע, קומה עליונה, והיה מסודר ומצויד בכל מה שאדם במעמד שיכול בינוני יכל לצייד אותו. מרוחק, עם פרקט רצפה, עם תנור חימום שגבה על 2 חדרים, עם מטבח, עם רהיטים, מרוחק יפה. כן. אבא שלי היה חסיד, מדורי דורות, חסידים, דתי, מסורתי, אבל אבא ליברלי, לא פנאטי. לעוז ריבר חסידים, חסידי עוזרו. היה לו רבי, נכס של רבי עוד היה. ישראל בשדרות רוטשילד ואנחנו עוד איתנו. שם שלו אני לא זוכר.
בחגים נמצא ביחד, ראש השנה ובסוכות ולעיתים בעזרו. תמיד ברכה ועצות, ולקח איתו את הבנים, ושושלת תימשך, תמיד בבית ומסורת. אמא גם מבית מסרתי מאוד. גם סבא היה חסיד עזרו. סבא של צד אמא, אבא היה נשיא עזרו. אמא דרשה את זה. בית. דיברו יידיש, פולנית, אבא שלי דיבר גרמנית, רוסית, גם אמא. זהו. פולנים, רוב, גם יידיש. אני למדתי בבית יעקב, בנות, אני ואחותי. האחים הגדול אמר סדר, ובית ספר פולני, אחר כך ישיבה, תמיד, גם אנגלית למד, בזמן גם אספרנטו, שמאוד מאוד מכירים את השפה הזאת. וזהו זה. היה מקובל לגמור בספר עממי, את השפה, הצטרפנו, אנחנו גרנו עם גויים, ואחר כך גם תיכון בפולני היה, ובבית דיברו יידיש, אבל בחוץ דיברו פולנית. ווכנסאו, זה חוברות בגרמנית, אבא קיבל מגרמניה, ובבית קראנו דה-היינץ, העיתון היידי, היינץ. אני חושבת שלחו אותי לקנות את ההיינץ היום, להביא את העיתון הביתה. $6,500 בספירה האחרונה. היו בון, היה שומר הצעיר, היה קורדוניה, היה שומר הדתי, בית יעקב, שימושי שמר יבנה, נו, ואלה. היה מכבי אש, והיה מגן דוד, והיו, בזמן המלחמה עוד היה טוט, עזרה לפליטים, לאנשים חולים, ומוסדות לינת הצדק, כך קראו את זה, לינת הצדק ביידיש, וגם אבא שלי היה שייך אליהם, דוד שלי היה יושב ראש לינת הצדק, והיה חברת מתעסקים, נו, בערך מה שאני זוכרת. היה ארגון נשים, שהתעסקו גם בעזרת נשים, לאגודת ישראל. אבל ביום יום לבית מדרש, ובשבת היה לו סטיבל. סטיבל שקוראים לזה בעברית אחרת. הבית הכנסת היה בבוז'ניצנה, זה נקרא רחוב בית הכנסת, ככה קראו את הרחוב. והבית מדרש היה בדולנה ריציאנסקה.
היה הרב, ואני לא זוכרת את שמו, אבל אני זוכרת אותו, ויש לי תמונות. אני הלכתי לעממי, פולני, קודש קציני, בנים בנות, ואחרי הצהריים הלכתי לבית יעקב. מה למדתם בבית יעקב? כל המקצועות וכל בית ספר נורמלי. המתחיל מאלף בית ומתמטיקה, מחשבון, טבע, ציור, גיאוגרפיה, היסטוריה. הייתה גם שעת רליגיה פעמיים בשבוע, שמורה לרליגיה זה היה בא יהודי אל היהודים, וכומר היה בא באותו השעה ולמד את הגויים את הרליגיה שלהם. זה אני לא יכולה להגיד בוודאות. בכיתה הייתה 40 ילד בערך. בכיתה שלי, זה מה שאני זוכרת. יותר מ-50%. כי היהודים היו גרים בעיר. רוב היהודים היו גרים בעיר, במרכז. וגויות היו צריכים לבוא מרחוק, מפרברי העיר. היחסים היו מאוד לויאליים. היו לי הרבה חברות פולניות, גויות, כי איפה שאבא שלי היה גר היה בבית, היו הרבה רק גויות שם. ואני רוב זמני ביליתי שם. והרבה גויות יש לי עד היום שאני איתם בקשר. מהעיר שלי, שהם כותבים לי, שאני ביקרתי אצלם. והם אספו את כולם לראות אותי. הייתי בקשר מאוד הדוק עם החברות. בית יעקב היה בעיר, לא רחוק מהחנות שלנו, ואני הייתי הולכת שם משעה 2 עד שעה 6 בערב. גם בשבתות אחרי הצהריים הייתה לנו פעילות שם. בבית יעקב על פי רוב למדנו גם עברית וגם יידיש, והמורה הייתה לא מהמקום שלנו, לא מהעיר שלנו, הייתה גרה אצל משפחה שלנו, לא רחוק, כמורה בחדר, אצל סניפר, ואני ואחותי יחד היינו ביחד הולכים, כי זה יצא בערך באותם השעות, והיו לנו חברות, בילינו יפה מאוד. למורה, איך לא, פרוליין. לא, זה 50 שנה עברו, יותר מ-50 שנה. לא יכולה לזכר. אבל המורה, מנדל בינשטוק. המורה לרליגיה בבית ספר היו קוראים מנדל בינשטוק. איפה היה בית הספר בית יעקב? ברחוב נובה. נובה. לא יכולה לזכר. איך היו החגים שבתות אצלכם בבית? או במלוא המסורת. תמיד עם זמרה ועם קידוש, מסורת מלא, עם ברכת מזון, ואיש מהילדים לא העז לא להגיע לארוחה בזמן, וההליכה לבית הכנסת עם היבצה ועם הגרטל ועם המסורת כל כך הרבה דיבר אלינו, השתתפנו בו בשמחה, ותמיד אורח לשבת מבית הכנסת, אבי היה מביא הביתה, והייתה שמחה מלאה. הלכת לבית כנסת? לא, רק בחגים.
איזה חג הכי אהב? חנוכה. למה שהיו מקבלים דמי חנוכה והיינו חופשיים מלימודים 8 ימים, ויכולנו להשתשע ולנסוע ולהתגלת של מגלשות, והיה שמח. לא למדו גם בבית הספר הפולני? לא, חנוכה לא. כי זה בדיוק יצא קריסמס, גם אצלנו וגם אצלהם, בדרך כלל לא. ובחגים אחרים? בחגים אחרים אנחנו לא הלכנו לבית הספר, הגויות לא הלכו בשבת, ביום ראשון, ואנחנו לא הלכנו ביום שבת. הם ביום ראשון חופשי ואנחנו בשבת. יהודים אחרים שהיו בעיר היו גם חסידים? גם חסידים, על פי רוב דתיים, לא חסידים, אבל רוב גדול היו חסידים. מה את זוכרת מעליית היטלר לשלטון? עליית הכל אני זוכרת. המתחיל שהגיעו העירה, ושכבשו את העיר, והצטרכנו תכף לסגור בשעה 6 את החנויות, ולא יצאנו בערב. והתחילו תקף להכריח אנשים לטטות את השלג, ולנקות את הבתים של החיילים, ותקף התחילה מהומה, גזרו את הזקנים של אנשים יהודים שהלכו זקן, וזה היה סבל גדול מאוד לאלה שהאמינו כל כך, ורבים הלכו עם צעיף קשור והסתדלו לא ללכת לתפילת שחרית בבוקר כשזה היה קדוש לכל יהודי, וסבי נפטר מרוב צער שלא יכל למלא את תפילת הבורא. סבי של אמי, יצחק הרש סגל, נפטר ב-1940 מצער של הסבל מהגרמנים, שלא יכול למלא את המצוות. היחס של הפולנים השתנה לכם? היחס מאוד השתנה, הגויים עבדו יד ביד לפעמים עם הגרמנים, כבר לא הכירו את אלה שפרנסו אותם, למשל אצלנו גם עבדו פולנים, כבר לא הכירו, כבר נתנו עורף לכל דבר, וחיפשו את ההזדמנות איך לשדוד, איך לגנוב, יחד עם הגרמנים איך להשמיד אותנו. איך התייחסו חברות שלך? חברות שלי שאני עמדתי איתם בתור, המראה שלי הרי יותר פולני, אז לפעמים אני יצאתי לצד הארי, כי לא היה אצלנו גטו אלא הפרדה. במיליציה היו שומרים בפינות איפה שהיה אסור לצאת מהרחוב לרחוב הפולני, אז אני הרבה פעמים התגנבתי לעמוד בתור לחלב, או שחילקו גבינה, או שמכרו חמה מדי פעם או משהו, כגויה. אז הגויות סלחו לי, אמרו, מביאים אנחנו יודעים שאת יהודייה, אבל אנחנו נסלח לך. הם תקף הדגישו ואמרו שהם יודעים שאני יהודייה, שאחרים כביכול התנקמו בנו, אבל הם סלחו לי. אתם נשארתם בבית שלכם? כשהייתה הסלקציה, אנחנו חדשים רבים שמענו מה שנעשה סביבנו בעיירות אחרות, ואנחנו בנינו בונקר מתחת לבית שלנו, בית של סבא, אנחנו גם גרנו שם בזמן ההפרדה. אז בנינו בונקר, מילינו אותו מזון ונרות וסבון, וכל הצרכים הראשונים שאדם צריך,
נכנסנו, ששמענו שהיום מחר ידענו, נכנסנו כולנו לבונקר. האח שלי יצא לעבודה, מצאנו לו מקום עבודה ביערות לכריתת עצים, ולהוציא את הסחף, סחף אומרים מהעצים, את הקליפורניה. שם היה אצל גיידה ואנדרצקי, והתברר שברגע האחרון שהייתה סלקציה, הם צירפו את כל הקבוצה לסלקציה, וגם אחי הלך עם אלה שהשמדו, אבל אותו חברים לקחו וברחו מהקבוצה, ועם הזמן תפסו אותו והכניסו אותו לבית סוהר. ושם הם ניסו לברוח מהבית סוהר, האח הבכור שלי, הרימו את הגג, הציעו את העצים, זה היה גג רפים, ורצו לברוח משם. אחד מהם קפץ מהחלון ושבר רגל. אז הוא נשאר ולא יכל לברוח. וכל אלה שברחו הרגו, ודרך האחד הזה ששבר רגל, שטיפלו בו, ממנו ידענו שכל אלה שהיו שם הושמדו. איפה זה היה? בבית סוהר ברחוב קרקובסקה. בסטשוף. מתי זה היה? ב-42, סוף 42. ב-39, כשהגרמנים נכנסו. איזה גזרות הוטלו עליכם? ללבוש טלאי על השרוול. בצבע? זה היה לבן עם מגן דוד. ולא יכולנו כבר לצאת בערב. תכף בהתחלה, כפי שאמרתי, אצלנו לא היה גטו, רק התחלת 42 עשו הפרדת רחובות, אז הצטרכנו לעבור למקומות איפה שהרחובות האלה שהיו מיועדים רק לנו. אבל בכל מקום היו לנו קרובים, אז אנחנו גרנו עם הסבא וסבתא באזור שהיה מותר לגור ליהודים. מתי הייתם צריכים לעבור? בהתחלת 42, ובסוף 42 הייתה הסלקציה. אני אגיד את זה בעברית. לפני שהייתם צריכים לעבור. מיד אחר הקיבוץ, איפה גרתם? לפני שהיינו צריכים לעבור, היינו גרים בדירה שלנו. אחר כך עברנו לסבא. אצל סבא. בגורנה רטביאנסקה 8, נדמה לי. השפיע הכיבוש הגרמני על החיים שלכם. מה השתנה? אחרי חודשיים 3, הפסקנו ללכת לבית ספר. לא יכולנו כבר להגיע לאן שרצינו חופשי. הגרמנים היו בבית. השפיע הכיבוש הגרמני על החיים שלכם. מה השתנה? אחרי חודשיים 3, הפסקנו ללכת לבית ספר. לא יכולנו כבר להגיע לאן שרצינו חופשי. הגרמנים היו בבית. הסתובבו הרבה חיילים ברחובות. החנויות היו סגורות. רוב אנשים הפסיקו לעבוד, אלה שלא היה להם עבודה. חיפשו מקור פרנסה, היו הולכים לכפרים למכור משהו, להחליף מזון לסבון,
נרות לכל דבר חיוני, מלח, נפטה, כל הדברים האלה, בכדי להחליף משהו לאוכל. והרבה יהודים בעיר היו בקשר איתנו, חשמל לא היה בעיר, הצטרכנו להדליק מכונות קרביץ, וכמובן שהמקצוע שלנו, אבא שלי היה מוכרח להמשיך, בכדי להאיר את העיר היו רק נרות או קרביץ. אפילו היינו מייצרים כאלה מנורות מפח, בשביל להדליק אותם עם קרביץ. היות ואת החומר גלם אנחנו יכולנו להביא חופשי, כי להביא היה תעודה שהוא יכול לנסוע ברכבת, גם אחי, ויכולנו להביא את כל החומרים האלה. במקום לספק להם זה מה שהם דרשו מאיתנו. והעבודה הייתה רבה, הכל בתוצרת בית, כי לא יכולנו לרדת אפילו לעבוד בלילות בבית חרושת, הצטרכנו אם רצינו משהו לייצר. וזה גם הפסיק עם הזמן, כי לא יכולנו בגלל הגויים לבוא לשם עם החומר גלם, אז הפכנו מדירה אחת בבית שלנו, של הסבא, ויצרנו הכל בבית. אנחנו היינו עסוקים היות ולא היו כבר פועלים, אז הצטרכנו לעזור בבית בכל המלאכות גם כן, ובית ספר, הילדים הקטנים, לא היה מורים, כבר הגיעו פליטים, התחילו לזרום מכל הערים הגדולים, מקרקוב, ורשה ולודז' וכך הלאה, מפוזנן, מגבול גרמני, והעיר התמלאה פליטים, ולא היה פרנסה, וחיפשנו דרך איך לעזור לאנשים האלה שהגיעו. הגיעו בין אלה גם מורים שבני עיר השתדלו לשלוח את הילדים שלהם ללמוד. גם אני הייתי בין אלה שלמדתי אצל מורים מלודז', וזה היה המקום שלי, הבית ספר בבוקר, שהצטרכנו להסתיר את המחברות מתחת למעיל, ולא לכתוב עליהם את המקצוע שאנחנו לומדים. במקום גיאוגרפיה כתבנו ציור, במקום היסטוריה כתבנו מלאכת יד. למדנו בסתר, וזה היה כבר עם מורים פליטים שהגיעו אלינו בזמן המלחמה. הוקמה איפה זה היה? בסטשוף. איפה? בבית שלהם, בבית של המורים. למדנו. כמה ילדים היו? היינו 18, לא כל אחד היה יכול לשלוח את הילד, כי זה היה כרוך בתשלום, והילדים הקטנים שלנו, ישנו עוד המורה ניימן, בקנדה שעוד חי, שלימד אצלי, אני למדתי אצל המורה שטרן, שהייתה גרה אצל גולדפרב מנדל, היא הייתה גרה שמה, ומעליה, מעל הדירה שלה, היה לה חדר גג, ובחדר הגג הזה אנחנו למדנו. אחר כך, גם זה נגמר ב-1942, בסוף 41, הפסקנו ללמוד שמה כבר, בהתחלת 42 התחיל הגטו, והצטרכנו לעבור דירה לבית, בית סבא, ושם בנינו את הבונקר לקראת הסלקציה. איפה היה בית סבא? בגורנה רטווינסקה 8. לפני שעברתם לבית סבא, כן. היו פליטים שהגיעו גם אליכם הביתה? כן, היו פליטים, וגרנו בפטובסקה 14, גם לא זוכרת את המספר מדויק, ואצלנו בבית היה גר סופר אחד, סופר שהיה כותב מזוזות וספרי תורה מקרקוב, סוקר היה שמם,
ועוד פליטים מסביב, איפה שרק היה בית, חדר פנוי, היו צריכים להודיע לגמינה ולמועצה יהודית שיש חדר ומוכנים לקחת פליטים. כל אחד שיכול רק לתת מקום מגורים כלשהו עשה את זה. והמועצה, ראש המועצה וכל היהודים שהתעסקו בזה, עסקו בזה, אצל מי עוד אפשר להשיב משפחה שיצא של הפליטים. מי היו חברי המועצה? זינגר, דוד זינגר היה ראש מועצה. ראש המועצה הזה סחב את הסלקציה עד כמה שאפשר. עשו קונטריבוציה מיהודים, להטיל עליהם, לתת תשלום בכדי לשחד את הגרמנים, והיו יהודים כאלה שהיו עומדים איתם בקשר, הז'נדרמים, כל פעם קיבלו סכומים גדולים של כסף בכדי לדחות ולא להוציא אותנו מהעיר. אבל גם זה לא עבד ב-42, כבר גם לזה בקץ, ואז הגיעה הסלקציה. ואת ראש המועצה, דוד זינגר, הרגו אצלנו בחצר, בסבא. לקחו אותו מבית לבית, להגיד איפה יש יהודים ואיפה אין יהודים. מצאנו כשיצאנו מהבונקר את המשקפיים עם החותמת שלו. בכניסה לשער של הבית שלנו, שם הוא נהרג. מי עוד היו חברי המועצה? לייבש שניפר איך אני יכולה להיזכר? זה לא הולך. מתי הקימו את המועצה הזאת? ינקלה גולדברג, כמה שאני זוכרת, שניפר וגולדברג וזינגר, לא זוכרת, אני הייתי בת 12, עוד לא זוכרת בדיוק איך. מתי הקימו את המועצה? תמיד הייתה קיימת. הייתה מועצה יהודית והייתה עירייה פולנית. היה בנק יהודי, היה גימנזיום אצלנו. הקימו גם טוס, זה גזלשפט, זה ארגון יהודי שטיפלו באנשים חולים, בפליטים, טוס, זה היה ראשי תיבות. ושם נשים נכבדות ובני עיר, רופאים, התעסקו במקום איפה שהייתה אגודת ישראל, זה היה מקום לינת הצדק, כפי שאמרתי, היה, ושם עזרו לאנשים כמה שהיה רק אפשר. לך או למישהו מבני המשפחה היו איזה שהם תפקידים מיוחדים בתקופה הזאת? לאבי היה תפקיד, הוא הקים עם עוד אנשים, מנדל ליפשיץ ועם עוד אנשים שאני לא זוכרת בדיוק את שמם, הקימו מטבח לעזרה פעם ביום, אוכל חם לאנשים, לפליטים, לספק את החומר, את המצרכים, להביא, את אבא שלי היה יכול יותר לנסוע חופשי, להביא תפוחי אדמה וירקות וכל המצרכים שהצטרכו למטבח. הם פועלים, הבאנו את זה מכפרים, נסענו והבאנו את זה למטבח. וזה בערך מה שאני זוכרת עד עכשיו. איפה היה המטבח? בדולנה רטפיאנסקה בבית המדרש, במקום בית המדרש. היהודים גרו באזור מסוים, כל העיר? רק בשנת 42. ככה מפוזרים בכל העיר. יהודים היו גרים בכל מקום. חוץ מעבודות פלחה,
אנשים עבדו בכל מקום. עד 42, את זוכרת חיי תרבות, חיי קהילה? ברמה מסוימת, כן, היו הרבה תנועות נוער, היה שומר הצעיר, כפי שאמרתי, היו תנועות כל מיני, היה שחקני כדורגל, היה חור מנגנים על כלי נגינה, זה מה שאני זוכרת. את השתתפת בפעילויות האלה? השתתפתי בחור, נשארתי פעם. בסדר. תנועת נוער? לא. אני רדפתי אחרי אחי כי עוד הייתי קטנה. אחי הלך לגורדוניה ולנו אסרו עוד, יכלו להגיד לא. היינו עוד קטנות, אבל למרות הכל הלכנו, אבל לא רסמי. רשומות רסמי לא יכולנו להיות, כי אסרו עלינו. ומה קרה ב-42? ב-42, כשלקחו אותנו, הציעו אותנו מהבונקר, היינו בבונקר, ב-42, כשהייתה הסלקציה, אנחנו נכנסנו לבונקר, עם המשפחה, עם קרובי משפחה, אלה שקבענו, והיינו שם עד שלא היה חמצן, נר לא יכלה לדלק, לא היה כבר חמצן, הצטרכנו לצאת, לראות מה נעשה בשטח, כי כל אחד רצה להתפזר או ליערות, או לאיזה מקום מסתור אחר, וקרה מה שקרה, הציעו אותנו מהבונקר, והכניסו אותנו לבית סוהר. מתי עזבתם את הבית שלכם? מתי עזבנו? בסביבות החגים 42, באוגוסט, ספטמבר. למה עזבתם את הבית? כי עשו הפרדה. כי יהודים יכלו לגור ברחובות מסוימים, לא בכל מקום. איזה רחובות? רחובות שהם הקציבו. בבוז'ניצ'נה, אחר כך בכפורס גס, היה רחוב יהודי, ובדולנה רדפיאנסקה, בכל הרחובות הלא ראשיים, בשני צדדים, היה צד אחד קטו וצד שני, הפרדה. הייתה גדר מסביב לגטו, חומה? לא חומה. כפי שאמרתי, עמדו שוטרים בפינה, היה שער אחד שהיה יכולים, ובצד שלנו לא היה שער גם. הייתה שמירה כי אנחנו היינו מאוד קרובים לסלקציה. כבר לא היה זמן ולא היה כדאי, כי אנחנו עברנו לגטו כבר בימים האחרונים של הסלקציה. חודשיים רק זה לקח. מי היו השומרים? פולנים, גויים. עם ז'נדרמים גרמנים. ועברתם לגטו. אבא שלך המשיך לעבוד? בגטו כבר לא. ואת המשכת ללמוד? כבר לא. אז הכל הפסיק. אז אנחנו עמדנו כל פעם שמירת לילה הייתה בחצר. כל כמה שעות החלפנו, אם לא נכנס איזה גרמני, הקמנו קבוצה שהחלפנו, גם אני הייתי בין אלה שיצאתי כבר למשמרת. מה רציתם לראות? למה שמרתם? שמרנו, כי בלילה באים להצית, או הבית מסביב היה סגור. השער היה סגור, וצד שני של הבית גם היה סגור. רצינו לדעת אם לא נכנס מישהו, אם גויים לא באים לשדוד מהיהודים. גויים יכלו להיכנס לתוך הגטו? לא. גויים לא יכלו להיכנס לתוך הגטו. אלא ברישיון, אלא אם קיבלו אישור. היה צריך לתקן משהו, היה איזה סידור או משהו
כשהגרמנים רצו למלא, אז לקחו איתם גויים. אז ממה חששתם? שמי ייכנס? נו, בערב היה תמיד פתוח, חשדנו שיכנסו ז'נדרמים, שיכנסו אס-אס, שיכנסו פולנים לשדוד בלילה. אתם יצאתם החוצה? מחוץ לגטו? לא כולם לא יכלו לצאת. מי שלקח צ'אנס יצא. את יצאת? אני יצאתי. יצאתי. אני לא לבשתי סמל. המראה שלי, כפי שאמרתי, עוד היה נראה פולני, ואותי שלחו, לא רק שיצאתי. היו גויים שרצו משהו מאיתנו, שנמכור להם, או שנביא להם, אז היו חנויות פולניות שאני נכנסתי בהן. אני הבאתי להם חבילות, מה שהם הזמינו, שהיה לנו עוד סחורה בבית, מוסתרת, למכור, להשיג קצת כסף. אני יצאתי. לגבות תשלומים, נתנו בתשלומים, לא שילמו בבת אחת, הם גם דחו את זה, ככה שהצטרכנו ללכת לגבות כסף גם כן לפעמים. הייתה אצלנו סגודה, חנות שהייתה קיימת עוד לפני המלחמה, והיו עוד חנויות פולניות. הצטרכנו להיות בקשר איתם קצת. כמה אנשים גרתם אז בבית? כמה אנשים? אנחנו היינו 7, והסבתא עוד הייתה איתנו 8. למה החלטתם לבנות מחבור? למה שידענו, בנינו מחבור בגלל שאלה שיצאו עם הקבוצה הראשונה, עם ההשמדה שהם לקחו, ביום השמדת העיר, ביום שאספו את כל האנשים והציעו אותם מהעיר. זה היה ב-11 לספטמבר 1942. אלה הלכו הראשונים למוות, זה היה מוות בטוח. זה הלכו לטרבלינקה, לאושוויץ לא, לחאומנו, לפוניאטוב, עוד מקומות כאלה שתכף, והרוב נסעו מסנדומייש. סנדומייש זו הייתה עיר שאספה את כל העיירות והערים הקטנים. העיר האחרונה באזור שלנו שיצאו. כשהייתה הסלקציה ב-42, מי קבע מי ש... אס-אס. זה המשטר הגרמני. זה היה כבר, הם היו הקובעים את הז'נדרמים שאנחנו כל הזמן עשינו קונטריבוציה, כפי שאמרתי, ודאגנו להם לכסף, איך לדחות, איך שימשך עוד זמן. אלה אחר כך מכרו אותנו. אלה אחר כך הגיע היום שלנו ושלחו אותנו. אנחנו היינו בין האחרונים ב-1942, בנובמבר, שנכנסו לגטו. שאספו אותנו לסנדומייש, לא לגטו כבר. סנדומייש זו הייתה עיר שאספו את כל האנשים מעיירות סביב כל הזמן. כל שנת 42, עד ספטמבר, הביאו לשם אנשים ומשם לטרבלינקה. על פי רוב, למיידנק ולטרבלינקה, זה היה הכיוון שלנו. ואז שכבנו את זה עד נובמבר 42. ואנחנו היינו כמעט בין האחרונים שעשו את הסלקציה באזור שלנו. שם גם אמי עם 2 אחים הגיעה, כי אותי ואת אחותי מהמסתור שנכנסנו לבית הסוהר, לקחו אותנו לעבודה. ואת הילדים ואת האימהות אמרו שאנחנו נחזור מעבודה ונתאחד. אבל זה יותר לא קרה. אותנו שלחו לעבודה הלאה, לקלצה, ומשם כבר לא ראינו יותר את אמא ו2 האחים הקטנים. בסבתא ירו תכף
42 ביום הסלקציה, שהייתה אצל דודה. היא אמרה שרוצה לאחות לבת הגדולה. שם מצאה את מותה אצל משפחת גליקלר. כמה אנשים עשו לסלקציה? את הסכום אני לא יודעת. זה לא יכולים, כי זה, רוב האנשים גם ברחו ליערות, הרבה הלכו לבונקרים, כל אחד בימים האחרונים חיפש מסתור בכל מקום שהוא, שיכל רק למצוא. הסלקציה הייתה בעצם להעביר את כולכם, להשמדה. ואז החלטתם לרדת למחבוא? כן. איך היה נראה המחבוא? איפה הוא היה? היו אצטבות, הכנסנו שם מזרונים כמה שיכולנו, רצפה, בכניסה חפרנו בור כי חדר שירותים, קרשים, וככה היה נראה מחבור, בונקר, תחת לאדמה. בחורף היה חם שם, לא הצטרכנו בבונקר תחת לאדמה חם. זה היה נובמבר, זה היה כבר קר באירופה. וככה המשכנו עד שיצאנו משם. מי הסתתר אתכם במחבוא? אנחנו דודות, בנות דודות, ישנם עוד כמה שחיים עד היום שהיו בגיל שלי, שאחר כך בחרו אותם ושלחו אותם לעבודה, שהיו איתנו במחנה עד לשחרור. בין אלה יש גם תמונות. קרובי משפחה על פי רוב. כמה אנשים הייתם שם? אמרתי 30 וכמה, 20 וכמה, לא יכולה להגיד בדיוק. מזון היה לנו מצות או צנימים, זה מה שהכנו, איזה עוגיות חדשים אפינו, הכל בפחים. החזקנו, כל אחד קיבל את המנה היומית שלו, והיה צריך להסתדר עם זה, כי לא ידענו כמה זמן זה יימשך. גם זה התחיל להיות פחות ופחות, והצטרכנו לדאוג אחר כך למזון גם כן. איך דאגתם למזון? לא הגיע לידי זה. כשאחותי כבר יצאה ורצו לראות מה שנעשה בשטח, כבר גילו את הבונקר שלנו. מה הייתה מערכת היחסים בין האנשים? טובה, בזמן המלחמה עם כל אחד הסתדרנו. כמה זמן הייתם במחבוא? מתי? עד ליום שהציעו אותנו, זה היה עד דצמבר 42. ספרי לי מה קרה. בדצמבר 42 שיצאנו מהמחבוא, לקחו אותנו לבית סוהר, כפי שסיפרתי לך. למה יצאתם? למה שהלשינו עלינו? למה אנחנו הלכנו למסתור? למה אנחנו לא באנו עם כולם ביחד? ואז כבר לא יכולנו שום דבר לקחת איתנו, רק מה שהיה עלינו. והכל השארנו, כסף וזהב ותכשיטים, ומה שמישהו יחזיק איתו. החזיק מי שלא יכל. היה גם מקרה שהייתה איתנו ילדה קטנה עם אמא, שנתנה לי איזו חגורה להחזיק עד שהיא תסתדר עם הילד, אני לקחתי וזרקתי אותה. והחגורה הזאת הייתה מלאת דולרים, שהיא לקחה איתה בזמן הצורך לשעה שחורה, שיהיה לה קצת, כי אני לקחתי וזרקתי אותה, לא ידעתי מה זה. כי פחדתי, אני יוצאת שום דבר, ידיים למעלה, הצטרכנו ללכת, ככה שהצטרכנו להשתחרר מכל דבר שהיה ביד. לאן לקחו אתכם? לבית סוהר, איפה הוא היה? בסטשוב, ברחוב טרקובסקה. ומה קרה שם? ומשם הציעו אותנו, אמרתי שביום בהיר לפנינו, את כולם לקחו ישר משם
לבית קברות, עד שאספו קצת אנשים, לקחו אותם לבית קברות ושלחו, השמידו אותם בבית קברות היהודי. ביום שאנחנו הגענו לבית סוהר, הגיעה פקודה שצריכים אנשים לעבודה. בקלצה הסג, אז לקחו אותנו, עשו סלקציה, את האמהות עם הילדים הקטנים השאירו, את הגברים ואת הנוער, אספו לעבודה, ואני ואחותי ואבי היינו בין אלה ששלחו אותנו לקלצה, למחנה הסג. בת כמה הייתה אחותך? אחותי הייתה בת 15, אני הייתי בת 14. מה שמה? פלה אייזן. היא בטורונטו. איך העבירו אתכם למחנה? באוטו מסע. העלו אותנו לאוטו מסע גדול והביאו אותנו לקלצה. כמה אנשים הייתם? כמה היינו? אולי 50, 60. מה קרה כשהגעתם לקלצה? כשהגענו לקלצה, הכניסו אותנו לחדר, שלחו אותנו לעשות טוש, שלחו את הבגדים לעדים, לדזינפקציה, פגשנו בקלצה בן דוד שיליד קלצה, גם מוישלה היו קוראים לו, והוא כבר היה קודם, הם בנו את הברקים, את המבנים האלה שאנחנו הצטרכנו להיכנס שם, והם כבר היו לפנינו כבר חצי שנה שם, והוא אמר לאבא שלי, דוד משה, אם יש לך משהו איתך, שתדע, בגדים הולכים לדזינפקציה בעדים, ושתדע שעון או משהו, או כסף, הכל ילך, ולא תוכל להשתמש בזה. אז אבא לקח את הכסף ונתן לו להחזיק. ושם הפורטייר אחד, אססמן, גם אוקראיני, אמר שלחמן היו קוראים לו לאססמן, ראה שהוא ספר כסף, והוא ניסה לברוח מהמחנה, אז הוא הרג אותו על המקום. את הבן דוד שהיה שם מזמן, הוא ספר את הכסף, והאססמן הזה, ז'נדרם הזה, ראה והוא הרג אותו על המקום. כשהגעתם, הפרידו גברים מנשים? כן, היה מחנה גברים, אבל יכולנו אחרי העבודה, בשעה 6 בערב, שעה להיפגש עם ההורים או עם האחים, מי שהיה לו. אנחנו כל יום יכולנו לראות את אבא. כשהגעתם למחנה, רשמו אתכם? קיבלתם מספרים? כן, קיבלנו, לא, אז רשמו אותנו, והיה שם לאגר פירר, והיה לו משרד, ורשמו את השמות. מי היה לאגר פירר? יוסל רוזנבלט. לא רוזנבלט, משהו, רוזנברג, משהו כזה, רוזנברג. יוסל, לא יוסל. רגע, רוזנברג, זה מה שאני זוכרת. מה היה שם המחנה? קלצה הסק. סוף קסטה מספר 2. מה היה המחנה הזה, הסג, שהגעת אליו? זה היה בית חרושת לחלקי ברגים לאמוניציה. אני עבדתי שם בתור אחד שעשה את ההברגות ברגים, ההברגה של ברגים שסגרו את הכדורים גדולים, בכל מיני גדלים. אני הייתי עושה משמרת של 12 שעות, הצטרכתי למלא את הנורמה שלי,
את הכמות שהקציבו לי, ומי שלא גמר את הנורמה קיבל עונש. מה הייתה הנורמה? הנורמה הייתה 12 קרטונים נגיד. לשעה הייתי צריכה למלא קרטון אחד. היו כאלה גם שלא יכלו לגמור את הנורמה. אני השתדלתי לגמור את הנורמה. מי שלא גמר בערב הגיע לקנטור, למשרד, ומסר דוח, וקיבל 10 מכות, עם מקל של שוטר, גומי. מקל גומי כזה היה מקבל עונש. היה בינינו פעם אמא מבוגרת שלא יכלה לקבל, והתחילה מאוד בצורה היסטרית לבכות. אני הלכתי לזאתי שנתנה מכות, שיתנו לי במקומה. והקונטרולרית, המפקחת עלינו, היו גויות. אולי הייתה מפקחת גויה שהייתה עוזרת אצל יהודים, לפני המלחמה, ילידת קלצה. מלשינה, שהיה מלשינה, מאוד רע. אני אמרתי לה שיפסיקו לה, ושיתנו לי את המכות מה שמגיע לה, אבל שיעזבו אותה. לקחו אותי במקומה והוסיפו לי 2 במקום 10. ורחמו פשוט עליי והפסיקו להמשיך בי. וזאתי כל כך בכתה, כל כך רעדה, שאני לא יכולתי, היא הייתה עמדת על ידי, אמרתי תמשיכו לי ותעזבו אותה. וככה זה הלך. במשך זמן מסוים היינו חייבים למלא את הנורמה. אנחנו רק ביום ראשון לא עבדנו, יכולנו לפגש עם אבא, לראות את אבא, ולעשות לנו את הכביסה והכל מה שהצטרכנו למשך כל השבוע, וככה זה המשיך. היה מותר להיפגש עם אבא? כן, פעם בשבוע יכולנו להיפגש עם אבא. שעה מסוימת. איך נראה המחנה? צריפים 8 היו, צריף אחד מטבח, צריף אחד מחפשה, וכל השאר צריפי מגורים. בנות היו גרים לבד, גברים לבד, והיה לנו תנור מפח, מחבית של פח עשויה, שהיינו מביאים קרשים שבורים מהעבודה בכדי לחמם את המקום, וזה מה שהיה המחנה. כמה היו בכל צריף? 30, לא היה לנו מיטות אלא פריצ'ות כאלה, הפרדות עם קרש בין אחת פריצ'ה גדולה על כל הקיר, והפרידו עם קרשים 10 מקומות, 8 מקומות, כמה שהקיר קיבל. ככה היה על הקיר מיטה אחת גדולה, וביניהם הפרידו עם קרש. כמה מקומות? 3. מי היו האחראים עליכם? היה לנו קומנדו פירר יהודי, והייתה לנו משמרת גרמנית, פורטיירניה, עמדה כזו, ליד המחנה, ששם היו גרמנים, וכל הפקודות באו מהגרמנים, אבל דרך הקומנדו פירר, רוזנברג. מי היו האסירים? יהודים, לא יהודים? האסירים רק יהודים, זה היה מחנה רק יהודים. היה גם בלוק אחד רביר, שהיו חולים, היו גם חולי טיפוס שם, שנפטרו זרס תכף עם הגיעם למחנה. מאיפה באו היהודים למחנה? מכל מיני מקומות כמונו, שבסוף 42 שמצאו אותם באיזו בית חרושת שלא הספיקו לחסל אותו, או איזה בונקר כמו שלנו, מסתור, וכך אלה הגיעו ושם פתחו מקום עבודה, אז אספו את כל היהודים מכל הסביבה. מי היו האחראים עליכם?
בעבודה, היו לנו, בעבודה היו פולניות וגרמנים. אחרי היה, דירקטור היה פולני, גרמני, וכל השאר היו פולנים. שעבדו שם לפני המלחמה, זה היה בית חרושת שהיה קיים הרבה שם. היה גם סקרז'יסקו העסק, וזה היה ענף מסקרז'יסקו, קלצה. היה צ'נסטוחובה העסק. זה היה אחת האלה הסגים. מי היו הסגל במחנה עצמו? הקומנדנט היהודי, בטח. ואחיות היו. אחיות מהרביר. כל פקודה דרכם נתקבלה. לגזור את השרות לבנות, או לשמור על ההיגיינה, או כך הלאה. זה היו אחראי במטבח, ואחראי ברביר, בקופת חולים, בצריף סניטרי, והלאגרפירר, בפמלייתו. מי הייתה פמלייתו? פקידות שרשמו, אחראיות של הבד, של המרחצאות היו שם. אחראים. היו קאפוס? היו פוליציאנט, יידישר פוליציאן. שוטרים כביכול. כמה שוטרים היו? אחדים, 2, 3. נשים, גברים? גברים. מי בחר אותם? הלאגרפירר. מה הייתה מערכת היחסים בינם לביניכם? בסדר. הם רק דאגו למלא את הפקודות שהתקבל מהלאגרפירר. הוא קיבל והוא דאג שימלאו את כל הפקודות. תוכלי לתאר לי בבקשה סדר יום שלך במחנה? סדר יום. מתי קמת? בבוקר, ב-6 קמנו, ב-7 היינו צריכים להיות בעבודה, ברגל הלכנו. היה מסדר? לפני העבודה? היה מסדר, ספרו אותנו, כשבאנו וכשהגענו, כשעזבנו וכשחזרנו. ועבדנו, היה לנו חצי שעה, רבע שעה הפסקה, פעם אחת, בצהריים. ארוחת בוקר הצטרכנו לקחת איתנו קפה שחור, ומה שקיבלנו, את המנה לחם. וארוחת בוקר לא הייתה הפסקה, רק בשעת הצהריים. ואחר כך בשעה 6, שחזרנו בדרך למחנה, קיבלנו את המנה החמה. מה קיבלתם? מרק. ממה? מרק חם. ממה? מפתיתים ותפוחי אדמה פתיתים מקמח שחור, מקמח מלא, כמו ש... פעם אחת בשבוע היה בשר, ביום ראשון חתיכה של סוס, אם היה בכלל. וזהו זה. ידענו שזה סוס כי זה בעט בתוך הסיר. היה כל כך קשה שזה בעט. איזה חפצים היו איתך במחנה? חפצים היו לנו עוד בגדים מהבית. למי שהיה לו עוד קצת כסף יכל לקנות דרך הפועלים הגויים שנתנו להם להביא משהו. היה מאוד קשה, מזון דל מאוד. וזהו זה. אין לכם קשר עם לא יהודים? רק בעבודה. מה הייתה מערכת היחסים? תלוי היה בבן אדם. היו כאלה טובים שיכולנו להחליף איתם כמה מילים, והיו כאלה שהתרחקנו מהם, כי לא היה לנו אימון בהם. איך השגתם אוכל? אנחנו קיבלנו שם את האוכל, המנה הקצבה של מחנה. חוץ מזה? חוץ מזה, דרך הפולנים, אם יכולנו להחליף במשהו, לתת להם משהו למי שהיה קצת כסף, או קצת תכשיטים, או קצת דברי ערך, יכולנו למכור בסתר, כמובן. אלה שעבדו איתנו, ככה יכולנו להשיג קצת כסף, לקנות משהו. החלפת גם?
אני לא, אבא שלנו החליף אותו. ושם הוא מצא את מותו. בהמשך אני אספר, בפיונקי, אבא שלי נהרג מוורמאכט, מאוקראינץ בבגדים שחורים, עם צלב קרס שעבד עם הגרמנים. מה הייתה לך היחסים בין האסירים? לא היה לנו אסירים, היינו רק יהודים. בין היהודים? טוב, נורמל, רגיל. צעירים יכלו לפגוש ביום ראשון, לדבר, לשוחח. זה הכל. עיתון לא היה לנו, ספרים לא היה לנו. היה זמן מה שהיינו מקבלים אפילו דואר. ממי קיבלת? מאמא, מסנדום יש. פעמיים קיבלנו דואר. חבילות קיבלתם? לא, לא יכולנו. מי שיצא לעבודה, פעם הייתה לנו דרישה להביא תפוחי אדמה מהעיר שלנו, מסטשוף. אבי היה בין הקבוצה שיצאו להביא תפוחי אדמה עם רכב, אז פגשנו שם ידידים שהיו עוד מחנה עבודה, אומלר, ושם היה בן דוד שהוא הכניס לנו חבילה עם כל מיני דברים. הם עוד היו יותר חופשיים, הם בעיר שלנו, הביאו לנו חבילה בתוך האוטו של התפוחי אדמה, שנסו להביא למטבח. הייתה איזו פעילות תרבותית, דתית, שום דבר. במחנה? שום דבר. לא היה לנו זמן לכל זה. 12 שעות עבודה. כל אחד בא הביתה, בקושי הסתדר עם עצמו, לקום לעבודה וללכת לעבודה, זאת הייתה התוכנית. חגים במחנה? לא היה. יום ראשון. יום היחיד שלא עבדנו. יום ראשון. אז הצטרכנו להכין את הבגדים, להתרחץ, לנוח מכל השבוע. זה היה הכי חשוב. תמיד באנו באפיסת כוחות עייפים. לשום דבר כבר לא היה כוח. איפה התרחצתם? היה כזה מרחץ כללי, טושים. פעם בשבוע יכולנו להתרחץ. התרחצנו עם קערת מים. כל אחד בפינה. היה לנו תפח, תנור כזה מחבית של ברזל, שעשו על זה מכסה, והציעו ערובה, והמכסה היה המקום שיכולנו לחמם משהו עליו. אז חממנו מים תמיד ביום ראשון, שמנו חבית גדולה על זה, מכל מקום שיכולנו רק לארגן משהו, איזה חבית, איזה סיר גדול, בכדי שנוכל משהו לחמם, זה מה שהיה לנו. מה עם התנאים הסניטריים במחנה? גרועים מאוד. מי שלא שמר טוב על היגיינה, נהיה חולה. צרכנו בכל מה שהיה אפשר רק. קיבלנו חתיכה סבון פעם בחודש, וזה יצטרך להספיק גם לכבס את הלבנים, וגם להתרחץ. עם אותו חתיכה סבון יצטרכנו להסתדר. היו בתי שימוש במחנה? היה, כן. היה רופא במחנה? היה רופא. היו אחיות יהודי. היית פעם חולה במחנה? לא. פעם לא. מי היה? פעם יום אחד פיונקי, כן. נכנסה? להשג לו. מי היה האדם הכי קרוב לך? אחותי. היו לכם חברות שם? היו לנו בנות עיר שהיינו יחד, כן. מי? קרובי משפחה, בנות באותו הגיל. בעת צרה כולנו ערבים אחד לשני, ואחד עזר לשני, ולשנייה, וככה זה היה.
הייתם בהסק? בהסק היינו זמן קצר, כמה חדשים. אנחנו נשלחנו במרץ 43 לפיונקי. פיונקי, על יד רדום. פה ופה. זה היה אבק שריפה, בית חרושת לאבק שריפה. מה זה פה? פה ופה זה ראשי תיבות פולסקה וטפורניה פרוחו. איך העבירו אתכם מהסק לשם? במסעיות. כן? לא את כולנו. אמרו שרוצים 100 איש לפיונקי. הלאגרפירר נתן שמות ואלה נסעו. עם מי נסעת לשם? עם אחותי ואבי. מה קרה כשהגעתם? כשהגענו, קיבלנו ברק, קיבלנו מקום. ביום ראשון תכף קיבלנו כרטיס מזון, ונתנו לנו תנאים, רשמו לנו כך וכך, ב10 אפשר להשיג את זה, אנחנו צריכים ללכת, תוכנית עבודה, רשום, ותכף אחרי יומיים הלכנו לעבודה. קיבלתם בגדים מיוחדים? לא, בפולניה לא, בפיונקי גם לא. הכל מה שהיה שלנו, זה עוד השתמשנו בכל זה מה שהבאנו איתנו. קיבלתם מספרים? לא בפיונקי, באושוויץ. עשו הפרדה? כן, גברים לחוד ונשים לחוד, כן. פעם בשבוע נפגשנו עם אבא, יכולנו להיפגש אחרי עבודה, בדרך, ראינו אחד את השני. יכולנו להיפגש, אם זה אב לבת לאב יכולה להגיע. ככה בחור לבחורה לא יכלו להגיע. הייתם צריכים לבקש רשות כדי להיפגש? לא. המחנות היו קרובים, הגברים והנשים? היה הפרדה. מעבר, רק מעבר פתוח. הייתה גדר מסביב למחנה? היה גדר, עוד איזה גדר. חשמלי אפילו. מי שמר על המחנה? לא בפיונקי. מי שמר על המחנה, אוקראינים על פי רוב, אנחנו היינו מוקפים הרבה אוקראינים בחליפות שחורות עם צלב קרס, שעבדו יחד עם ה-SS, בכובע SS. מי היה מפקד המחנה? לאגרפירר. מה יש? ראש האדם לאגרפירר, מנהל המחנה. מה היה שמו? לא זוכרת. הוא היה יהודי? גרמני. היה גם לאגרפירר יהודי. ברונשטיין. לאגרפירר יהודי ברונשטיין. והייתה משטרה יהודית. שוטרים יהודים. פיונקי היה מחנה הרבה יותר גדול מקלצה. ושם הכל התנהל מידי שוטרים יהודים. כמה אנשים? במחנה. מחנה גדול. לא יכולה להגיד לך. יהודים, לא יהודים? יהודים. במחנה היו רק יהודים, וזה היה בתוך יער. המחנה היה בתוך יער. והלאגרפירר היה ברונשטיין, כפי שאמרתי. ועוד הפעם היה מחלקה סניטרית, היה רביר, היה רופא, מטבח, מרחץ. זהו זה. מי היה מתחת ללאגרפירר? השוטרים. במשרד היה. כמה שוטרים היו? הרבה. 20 כולם היו גברים? גברים, רק גברים. היו קאפות? לא, במחנה הזה לא. מי היה אחראי לכם בעבודה? גויות. כמה עצורות היו בכל צריף? עצורות, 40, 30, תלוי בגודל הצריף. היו לנו גם בתים שפעם השתמשו כמחסנים, והפכו אותם למקום מגורים. סופרצ'ות שמה.
היו מבנים בנויים גם כן כמה פעמים. כן, כן, אני גרתי במבנה. אותו הדבר מה שצריף, עם פריצ'ות, בלי שום הטבות מיוחדות. איך ישנתם? ישנו פריצ'ה על 2 קומות, 2, ככה ישנו. ישנו טוב, היינו מאוד עייפות, מימי העבודה הקשה. תוכלי לתאר לי בבקשה סדר יום שלך במחנה? פה כבר עבדנו 8 שעות, משמרת לילה גם, ובבוקר הלכנו ברגל איזה 6 קילומטר כל בוקר. מתי קמתם? קמנו ב6 בבוקר, ב5:30. אפילו ב6 אנחנו הצלחנו להיות בעבודה, מ6 עד 2, מ2 עד 10, ומ10 עד 6. קיבלנו פעם אחת אוכל חם במטבח במחנה, וגם בעבודה קיבלנו בשעה 11:30 אוכל. מה קיבלתם? מרק עם פרוסת לחם. במה עבדת שם? אני בייבוש את החומר שעשו ממנו אבק. סושרקי. היו מייבשים כאלה פסים של בצק שעשו, היו מייבשים אותו ואחר כך טחנו את זה. חתכו את זה קטן, היה אין צה ואין גל. ואני עבדתי בתנור שהיו מייבשים את האבק שריפה, את הפסים האלה שעשו מהבצק. היו ולצים, היו כאלה מערוכים חשמליים, שזה היה ניצוץ קטן, היה מדליק את כל החומר הזה, ואלה שעבדו נשרפו על יד המחנה, אם לא היו זהירים. נשרפו בפנים, היו הרבה פצועים שנשארו נכים לכל החיים. מה היה התפקיד שלך? אני עבדתי בייבוש הפסים האלה. פסים ארוכים היו חותכים, הייתה פותחת מכונת חיתוך, אחותי עבדה במכונת חיתוך, ואני עבדתי במכונת ייבוש, ואחר כך טחנו את זה. זה היה המפעל היחיד במחנה? זה היה הבסיס. כל מקום, במקום אחד היו מייצרים את ההפקעה, את הבצק הזה, והיה אתרנה, מאתר היו משתמשים בזה. זה כזה נוזלי כמו ספירט מורל. ומי שלא נסער בזה גם כן היה יכול להירדם ולא להתעורר. זה חומר הרדמה, אתר זה גם חומר, מכניסים בחומר הרדמה. ומזה, מאתרנה הלך הלאה כל הפס הזה, וזה היה החומר הכי חשוב. זה היו ממלאים פצצות גדולות, זה היו ממלאים חומר נפץ יותר קטן, הכל מהחומר הזה. וכל רוך, כן, אבק שריפה. כל העצירים עבדו שם. כל העצירים עבדו בתוצרת אבק שריפה. כמה אחראים היו עליכם? כמה אחראים? על כל ענף היה אחראי אחד. על כל היה אחראי והיה אחת בודקת, קונטרולר, בודק אחד ואחראים היו, אחד אחרי השני הלך כל הזמן בביקורת מקפידה הייתה עלינו. קראו לאחראי שלה? לא, זה לא נקלט. מה הייתה מערכת היחסים בין האחראית לעצורים? עם הגויות יכולנו לדבר רק בעניין עבודה.
שום סיפורים, שום דבר אחר. היו כאלה שהיו פחות טובים, והיו כאלה שהיו יותר טובים. איכשהו הסתדרנו. כי שלטנו בשפה, ואיתם יכולנו להבין. אבל אלה היו אחראיות עלינו. את העבודות הכי קשות נתנו לנו. היו גם גויות שהיו עובדים שם. היו כאלה שעבדו שלא לשלוח אותם לגרמניה, כי הרבה גויים שלחו לגרמניה, אז עדיף פה מה שלנסוע לגרמניה, אז היו כאלה שיקסות בגילנו שיכולנו גם, פה הייתה נקודה מאוד חשובה, שאבי יום בהיר רצה לקנות לחם מגוי, והיה קונה ממנו מדי פעם קבוע גוי אחד שהיה מביא לו לחם, ויום אחד ברחו 2 אנשים מהמחנה, ותפסו אותם, הביאו אותם חזרה. למחרת עוד 3 ברחו, ותלו אותם. והייתה תלייה שאספו את כל המחנה וכל העובדים ביום ראשון בנוכחותנו, עשו, איך אומרים, לתלות את העמודים, עמודי תלייה, ואספו אותנו כולם, ואחר כך הביאו, כי שכולנו כבר עמדנו במקום, חשבנו שהם רוצים להיזהר, ולקחת מאיתנו מישהו. בינתיים היה להם כבר בידיים שלהם 5 שתלו ביום אחד, אלה שרצו לברוח מהמחנה. למחרת או יומיים אחרי זה, אבי קנה לחם מהגוי. ואת אבי ירו אחרי שקרה מה שקרה, אחרי שתלו את האנשים האלה, הם חשדו שאולי הוא רוצה לברוח, ירו בו עם הלחם ביד. אסס. אלה ששמרו על הגדרים, על הגדר, על הגדרות. זה היה במקום העבודה? זה היה במקום העבודה. אז שמרו עליכם למקום העבודה? גם, כן. הביאו אותנו למקום העבודה. שמרו עלינו. כמה אנשי אס שליוו אתכם לעבודה? כמה, 4, 5, והם התחלפו כל פעם. והיו מכריחים אותנו לשיר בדרך. כל הזמן שאנחנו נשיר. כשקרה האסון שהרגו את אבי, תבינו, אנחנו לא היינו מסוגלים לשיר ולא היינו מסוגלים לדבר גם. את אבי קברו עם הלחם בכפורה, וכשאני התחלתי לבכות, להתפרץ בבכי מר, אמר האסס, למה היא בוכה? הוא אומר לשוטר יהודי. אז הוא אמר להם שהיא בזעם כזה, היא בכאב כזה, תן לה קצת לבכות. לא, היא לא צריכה לבכות, בואו אנחנו נשתיק אותה 1, 2. ולקחו כפר ורצו לירות בי. אז השוטרים היהודים אמרו, אנחנו נשמור, נדאג שהיא תירגע. עזבו אותה. הם ביקשו שיעזבו אותי, גם בי רצו לירות. בזה שבכיתי בבכי מר בהיסטריה, שרדפו את אבי, הרגו אותה. ואני עמדתי בכפורה. זה היה במקום העבודה? הביאו אותו למחנה. במחנה קברו אותו. היה שם בית קברות? היה רק מקום איפה מאיזה טבלה קטנה, כתוב על זה שם ותאריך. עם זפת. סוף קסטה מספר 3. מחנה בפיונקי. אנשים היו סלקציות כל פעם. מי שלא מילא את העבודה כמו שצריך, למי שהמייסטר שם עין שהוא לא פרודוקטיבי, לא היו אנשים, אלא עם הזמן
בחרו אלה ונשלחו להשמדה. לאן? למחנה כלשהו, מחנה השמדה. לברגן בלזן או לאושוויץ, או נעלמו עקבותיהם, אנחנו לא ידענו. פעם אחת הייתה סלקציה, וגם אבינו היה נבחר בין אלה. ואנחנו עמדנו בדלת זכוכית אצל המשטרה היהודית, והסתכלנו את מי שהקומנדו פירר, הלאגר פירר, בוחר לסלקציה. סלקציה זה נקרא, נבחרו אלה שלא היו מסוגלות למלות את הנורמה. וכשאבי הגיע תורו ובחרו גם באבי, אני פרצתי את הדלת ויצאתי ודיברתי עם הלאגר פירר, אמרתי, עזבו אותי, אני לא רוצה לשמוע אתכם. אני מוכרחה ללכת לדבר ללאגר פירר. דיברתי איתו ואמרתי לו, פירר, Sie sind auch Vater. Und unser Vater, wir sind 2 Kinder mit unserem Vater. Mehr haben wir niemand. בגרמנית. אתה גם אב, ובטח לך גם יש ילדים. ולנו כבר אין אף אחד, רק את אבינו. תואיל נא בטובך ותשחרר את אבינו. הוא תמיד עבד ועובד הלאה. הוא נשבר, והוא שחרר את אבי, ואיתו את כל אלה שעמדו לבחר לסלקציה, ושלחו אותם חזרה לעבודה. וזה, האדם הזה, הלאגר פירר הזה, גם נתן לנו, כשאנחנו יצאנו מפיונקי לאושוויץ, הוא ליווה אותנו עם מכתב, שהקבוצה שלנו מאוד פרודוקטיבית, ויש לשלוח אותם לעבודות. כי מילינו את כל התפקידים הדרושים, ועם המכתב הזה הגענו לאייכמן על הרמפה באושוויץ. מתי זה היה? מתי זה מפיונקי? זה ב-43. ב-43, אנחנו עוד היינו שנה. או שב-44, סליחה. מתי? ב-44, זה היה ביוני בערך. וכשהגענו עם המכתב הזה, הוא נתקבל על ידי אייכמן, ושלחו אותנו לאושוויץ. עכשיו אנחנו מגיעים לאושוויץ. איך הביאו אתכם לאושוויץ? בקרונות של חיות. גבורות. הגענו על הרמפה באושוויץ. סליחה, כמה קרונות היו? כל המחנה אז חיסלו, הלכו לאושוויץ, היו כמה אנשים שמצאו מקום מסתור גם, יש לי מכירה גם שחי עד היום. באושוויץ התחבא באיזה מקום ונשארה בחיים, ועוד 2 מקומיים שהכירו את המקום שם. אבל כל המחנה חוסל ונשלחנו לאושוויץ. כמה אנשים היו בכל קרון? מלא, כמה שנכנס, עד 0 מקום. מה היו התנאים בקרון? שום דבר, לא היה אוכל ולא היה מים, ולא הרבה זמן נוסעים לאושוויץ, 5-6 שעות. הגענו בקרון, ירדנו עוד ביום, ועוד הייתה סלקציה גם ברמפה של הרכבת. מי עשה אותה? גרמנים. שלחו אותנו קודם למרחץ, להתרחץ, והיות והיה לנו מכתב הזה, אז הציעו אותנו ולא שלחו אותנו לתאי הגזים, הציעו אותנו ועשו סלקציה למרות המכתב, וחלק שלחו מיד לעבודה, ואת כל 10 גזרו גם את השרות לנשים, כל 10 נשארה עם שרות, עשו 10, 9 עשירית השאירו שרות, 9 כל 10, ככה היה אצלנו. אחותי נשארה עם שרות ואני בלי.
אני הייתי התשיעית לגזור, ואחותי הייתה העשירית, היא נשארה עם שרות. ככה כמה אחדים הם רצו לשיר לדוגמה, מי יודע מה. וכשאנחנו יצאנו, לא הכרנו אחד את השנייה. לא הכרנו, אני הייתי בלי שרות. אני את אחותי הכרתי, אבל לא מצאתי אותה. היא עמדה על ידי ולא הכירה אותי. אבל סוף סוף הכרנו, ואותה שלחו לעבודה אחרת, להינדנבורג, ואני נשארתי עם המבוגרות ועם הילדים למשרפות. אבל היה לנו המכתב הזה מהלאגרפירר אל אייכמן, והוא לא הספיק להגיע באותו היום, אז הוא הגיע אחרי כמה ימים. אז אותם כבר שלחו ואותנו השאירו. מי זה אותנו? אותנו הילדים והמבוגרות. אני הייתי בין הילדים, ואחרי שבוע הגיעה תשובה, שאת כל הטרנספורט שלנו, את כל הקבוצה שלנו שולחים לעבודה. גם את הילדים וגם את הזקנים, ואת כל הברק שאנחנו היינו בו, מפיונקי שלחו לעבודה. איך נראה המקום שהייתם בו עד ששלחו אתכם לעבודה? זה היה ברק בתוך אושוויץ, מספר 22 אני הייתי, ושם היה ערובה ארוכה של תנור כזה, והיו פריצ'ות, היו מיטות מעץ. עוד פעם כזה על הקיר היו מעמידים קרשים וחילקו עם קרש, הפרידו כל מיטה, בלי סדין ובלי שום דבר, רק שמיכה אחת, שמיכה קטנה של צמר. כמה אנשים היו בצריף כזה? 300, 200. אתם קיבלתם כבר מספר בשלב הזה? כן, בשלב הזה כבר קיבלנו מספר, וקראו לנו לא לפי השם, רק לפי המספר, וחיכינו, לא ידענו למה. לא ידענו אם אנחנו הולכים לעבודה, הפקודה כשבאה אז אנחנו כבר יצאנו לעבודה, בחרו בנו ושלחו אותנו למרחצאות, להתרחץ, נתנו לנו בגדים נקיים ושלחו אותנו לעבודה. כשהגעתם לאושוויץ, קיבלתם בגדים מיוחדים? לקחו לנו את הכל, כן, קיבלנו בגדים מה שהם נתנו לנו. עוד לא מסומנים, רק אחת גדולה קיבלה סמלה קטנה קיבלה סמלה ארוכה, וככה זה מה שבא להם, מה שהיה מהאנשים הקודמים, הבגדים שנשארו מבגדים מאנשים קודמים, הם היו מנקים אותם ומכינים אותם חבילה קשורה עם חבל לבאים בתור. ואז כבר קיבלת מספר. ואז קיבלתי כבר מספר. איזה מספר קיבלת? 14,426. מחוק קצת, אבל ככה. המספר הזה היה כתוב לך במייסדים? על הבנים, לא באושוויץ, אלא בנהבה. באושוויץ לא. באושוויץ היה לי על היד, היה מוכן הישג. כשאתם עוד בברק באושוויץ, איך נראה סדר יום שלכם? בבוקר קמנו לאפל, לספירה, לבדוק אם כל אחד לא מסתיר משהו. אני גזרתי לי מהסמלה הארוכה
חתיכה ועשיתי לי טורבן לראש, כי כבר היה ספטמבר, כבר התחיל להיות קר, אז הורידו לי וקיבלתי סטירה. אסור היה לי לשים שום דבר על הראש. וספרו אותנו, קיבלנו קפה שחור ואת המנה הלחם, ולא אמרו לנו שום דבר, נתנו לנו לחכות. לעלות חזרה על הפריצ'ה, לא היה אסור לנו להסתובב, עד שעה מסוימת, בשעה 12 שחררו אותנו לצהריים. אפשר להוריד? בשעה 12 שחררו אותנו, והייתי באס קומנדו, שהיה מביא בחביות מעץ, היו מביאים לברק את האוכל, והבלוקל טסטס, זאת הייתה יהודיה צ'כית. מה היה שמה? סלצ'ה. הייתה הולכת עם מקל ביד, והייתה נותנת לנו הוראות, זה וזה וזה, זה מותר וזה אסור. ארבייט מאכט פריי, תמיד הייתה אומרת, היו צריכים למלות מה שהיא אמרה, ובסוף העמידה אותנו בתור. אלה ואלה 10 באים לקחת אוכל. כשאני סחבתי את החבית עם עוד אחד, חבית מעץ, אני אחרי כמה ימים ראיתי מה שנעשה בשטח, אז עמדתי בנות עיר בחוץ בדרך, שאני כביכול הולכת לנוח דקה מהשנייה, והם עמדו עם סיר והיו מוציאים להם קצת אוכל בדרך. וכך זה היה מדי יום ביומו, עד שתפסו מישהי אחרת, לא אותי, אז היינו מוכרחים להפסיק עם זה. אנחנו היינו מקבלים אוכל בחביות עד שיספיק לכולם, בלי הגבלה. זאת אומרת, באושוויץ קיבלנו את האוכל שיספיק לכולם. היה חסר עוד ל10 איש, יכולנו ללכת ולהביא עוד חבית. ככה שהייתה אפשרות לפעמים לעזור לבנות שאני כביכול לא רואה, והם כבר עמדו ולקחו להם קצת אוכל בדרך. נו, וכך זה המשיך כמה שבועות. אחרי 3-4 שבועות, גם אותי שלחו מאושוויץ, וגם דודה שלי מבוגרת, וכל הקבוצה שלנו שבאנו מפיונקי, עם האישור הזה שהגיע לאייכמן, דרך הלאגרפירר שלנו, את כל הקבוצה שלנו במחנה נשלחה לעבודה. וככה הגיעו למקום הלאה. מי היה הסגל שלכם באושוויץ? סדר. סגל. קאפו. מי היה הקאפו? סלצ'ה מצ'כיה. היא הייתה בלוקלטסטר? בלוקלטסטר, קאפו שלנו, של הבלוק שלנו. היא הייתה כבר משנת 41 באושוויץ, הייתה ותיקה, והם שלטו עלינו חזק מאוד. היו רעות מאוד. בכלל הסלובקיות, היא הייתה של סלובקיה. היא הייתה סלובקית ומאוד רעה. שאר העצורים במחנה היו יהודים? היו יהודים, היו אסירים פולנים, אסירים שעברו איזה עבירות פוליטיות, והיו גם צוענים. פגשת אותם? פולנים כן, אבל צוענים לא. איך נקרא המחנה שלכם? אושוויץ. אושוויץ בירקנאו. בבלוק שלכם היו רק יהודים? רק יהודים. היה לכם קשר עם בלוקים אחרים? כן, קשר עם יהודיות, כן. בלוקים צמודים אלינו היו רק יהודים, ואיתם היה לנו קשר. ואם לא יהודים? אם לא יהודים לא היה לנו קשר.
הצלחתם להשיג מזון נוסף על מה שקיבלתם? לא. בשום פנים. הגדר היה עם זרם חשמלי, כפול, מוקף כל המחנה. אי אפשר היה שם לא לברוח ולא להגיע לשם. הם הגיעו רק קרוב, היה כתוב סכנה. מי שהגיע קרוב עלה והתחשמל, נשאר על הגדר. וקרו גם מקרים כאלה. את חלית במחנה? לא. מה קרה למי שחלה? למי שחלה הלאה אני אספר. בברגן-בלזן אנחנו הגענו מאושוויץ לבומליץ, ומבומליץ לברגן-בלזן. בבומליץ אנחנו היינו בזמן קצר מאושוויץ, הקבוצה הזאת שנשארה כפי שסיפרתי, הגענו לבומליץ, ושם היה מחנה של רוסיות, אוקראינים היו הרבה, רוסיות היו הרבה, והם עבדו במחנה, הם דרשו תנאים, לא רצו לעבוד 12 שעות, ביקשו חופש, אז שמו אותנו במקומם, והיינו זמן קצר שם, וקיבלנו אותם התנאים מה שהם קיבלו, זה מה שלא קרה באף מחנה, בדקו אותנו ודאגו לנו, מחנה מאוד טוב בומליץ. איפה הוא נמצא? בומליץ בסקסוניה, בסקסן, בגרמניה. איך הגעתם אליו? מאושוויץ בקרונות. עד בומליץ, שם ירדנו. כמה הייתם בקבוצה? היינו כמה מאות. כמה זמן ארכה הנסיעה שלכם? 4 שעות. ושם קיבלנו תנאים טובים, קיבלנו סדין וקיבלנו ציפה למסמיכה, זה לא היה רגיל בשבילנו. עוד דברים סניטריים לבנות נוחות, ומשם הגענו לברגן-בלזן. אחרי זמן קצר, הרוסיות האלה התקרטו, ובכל זאת רצו חזרה למחנה, אז אותנו שלחו משם, ומשם נסענו לברגן-בלזן. איפה עבדת בבומליץ? בבומליץ עבדתי במחנה גם של חומר נפץ, שבישלו את החומר נפץ מנייר עם חומצות, עם כל מיני דברים, ונהיינו צהובים מהחומרים, השרות נהיו צהובות, והעיניים והציפורניים. אבל זה היה זמן קצר, כמה חדשים, ונשלחנו לברגן-בלזן, למעבר. כשהייתם בבומליץ, איפה גרתם? איפה ישנתם? בברקים, גם כן, פריצ'ות כאלה, עם מיטות נפרדות כאלה, לא נפרדות, אלא סרדה וקרשים, אותם התנאים, רק אוכל היה מסודר, זה היה מחנה טוב יחסית למחנות הקודמות. מה קיבלתם לאכול? מרק, בבוקר קפה עם לחם, מרגרינה וריבה, ועוד פעם בערב אותו הדבר. לחם אחד ל5 איש, לחם של קילו ל5 איש, 200 גרם ליום. מי היה מפקד המחנה? לגרפירר. מה היה שמו? לגרפירר, מה היה שמו? זה לא זוכרת. ידענו לקרוא לו לגרפירר, שום דבר אחר. מי שמר על המחנה? אסס. מי היו האחראים עליכם? בעבודה היו מנהלי עבודה. בדרך הביאו אותנו אסס. ובמחנה היה לנו לגרפירר. מי היה מתחתיו של לגרפירר? מתחתיו היו אססמניות. כן, היו אססמניות שהיו אחראיות על ההפלינגר. הם היו בתפקידי קאפו? בתפקידי אסס. עם פלרינה שחורה, בתלבושת אחידה,
עם פלרינה, עם צלב קרס, עם כובע, משוריינות, עם אקדח, כל אחד. איך הם התייחסו אליכם? קר מאוד. כמו אל אסירים, בלי שום הבדל. מי העיר אתכם בבוקר? אחת מהסיסמניות האלה. כל בוקר היה אפל, ספרו אותנו לעבודה, וזהו זה. באיזה שעה זה היה? 6 בבוקר, איך הגעתם לעבודה? ברגל. כמה זמן? אם זה שעה הליכה, אם זה 3/4 שעה, אם זה יותר משעה, תמיד ברגל. הליכת בוקר, וגם חזרה. ובעבודה, איך היו היחסים עם מי שהיה אחראי עליכם? לא רע. אלה שהיו הגרמנים בעלי מקצוע בעבודה, הם היו אלה שנשלחו חזרה מהחזית על פי רוב. וזה היה גברים חצי נכים, אחד בלי עין, אחד בלי יד, אחד בלי רגל. אלה היו הנכים שנשלחו חזרה מהחזית, היו אחראים על פי רוב עלינו. השגתם מהם אוכל? מהם היה אסור. היה אחד שפעם הביא לי סנדוויץ', אז הוא זרק את זה בסל אשפה של ניירות. כשהוא רצה שאני אקבל את זה, היה אומר, לכי שמה בסל האשפה, נמצאת חתיכת לחם בשבילך. או שנשאר להם לפעמים אוכל מהאוכל צהריים שלהם. היה אחת אלה שהיו אחראים, הנכים היו טובים אלינו. אלה התייחסו בחסד אלינו. היו אנשים שברחו מהמחנה? עם זה לא. לא ידוע לי על זה. הייתה איזושהי פעילות דתית, תרבותית במחנה? שום פעילות. שום כלום. ידעתם איזה חגים ישנם? היו כאלה שכתבו יומנים, אבל חגים ישנם. ידענו, כי ידענו לפי החדשים, הייתה לנו שם בת רב, שתמיד ספרה שהיום יום כיפור, או ביום כיפור אני לקחתי את האוכל ונתתי חזרה באפל בבוקר לבלוקל טסטה, ואמרתי שאני אחזור, את תחזרי לי, כי אמרו לי שהיום יום כיפור. ואמרתי, אם אני כל כך רעבה, אז גם את היום הזה אני אעבור בלי אוכל. כשחזרתי בערב, הבלוקל טסטה החזירה לי את האוכל, את הלחם שלקחתי איתי, ולא אכלתי ביום כיפור. היו עוד חגים שציינתם? ידענו איזה תגים בערך, היו מבוגרות יותר שידעו איזה חודש הזה בעברית, וידעו איזה חודש בפולנית, ויכלו להשוות, ידעו תמיד איזה יום יש לנו. מה היו היחסים ביניכם ובין האסירות במחנה שאנחנו היינו, לא היה לנו כל קשר עם אסירות אחרות. זה קרה לי רק במחנה באלסניק האחרון שאני הייתי, שאני עבדתי כטרנספורטרים, שאני עבדתי עם מכונה. שם היה לי קשר עם אחרות, אבל ככה לא היה לנו שום קשר עם אסירות אחרות. הרבה נשים חלו במחנה? חלו במחנה הרבה אנשים. מה קרה? היה אפידמיה של טיפוס, טיפוס בטן, ג'ושני טיפוס, זה טיפוס מאוד מסוכן, שזה קשור עם אוכל, לא אכלו נקי או משהו, אכלו מה שאסור, והרבה מתו גם כן ממחלות. היה בית חולים? היה רביר כזה, בלוק כביכול, כזה סופני. היו כאלה שלא היו פשוט באפיסת כוחות ולא יכלו להמשיך גם כן. כאלה כבר הגיעו למצב שנשארו ברביר, בבלוק הסופני הזה. מי היו
אנשים שטיפלו ברביעיות? הייתה רופאה אחד משלנו שהייתה גם כן איתנו, והיה רופא אחד אחר, הונגרי, יהודי? לא יהודי, והיה גם יהודיה. הביאו לנו פעם רופא שיניים, היו כאלה שסבלו הרבה שנים, זה הציעו שיניים עם זריקה אחת, השביעו על הספסל, ונתנו לכל אחד טיפה. הזריקו, אבל עד שהעשירי הגיע תור למשיכה, אז משכו בלי הרדמה. משכו שיניים בלי הרדמה. והיו צעקות עד השמיים. אבל היו מוכרחים להוציא. לא קוראים ולא עשו סתימות, שום דבר. טיפולים לא, רק למי שהיה חור בשיניים הציעו. ולמי שהיה נפוח, היה לו אינפקציה, הציעו את השן, והמוגלה יצאה בעצמה. זה היה משהו נורא. כמה אסירים היו במחנה? באיזה? בפיונקי. בבומליץ. בבומליץ היו אולי 1,000. בסך הכל יהודיות. יהודיות. זה המחנה שהיה מופרד מהמחנה של הלא יהודיות? זה היה מחנה אחד, לא היה יותר משם. שקודם עבדו רוסיות, ואחר כך אנחנו מילינו מקום של הרוסיות. עד מתי היית שם? גם כן זמן קצר, כמה חדשים, והיות והרוסיות חזרו חזרה למקומם, אחר כך היינו בברגן בלזן. זה היה מעבר, כבר אז לא שלחו להשמדה בברגן בלזן, כי זה כבר היה 44. מתי? בהתחלת 44. היינו בסוף, לא בהתחלה, זה היה כבר באמצע, ביוני, יולי. נשלחנו מברגן בלזן, היינו זמן קצר. כמה זמן הייתם שם? 3 או 4 שבועות. איך הגעתם לשם? הגענו מבומליץ, ומשם הצטרפנו לשלח למקום עבודה חדש. בדרך כלל מברגן בלזן לא שלחו, אז עוד הפעם ליווה אותנו המכתב הזה, שהיה לנו בהמשך מאושוויץ. אז היינו זמן קצר, ושתי בנות מהקבוצה שלנו הייתה ברביר במחנה הסופני, אלה שלא יכלו להמשיך יותר. אני הלכתי לבקר אותם, והתברר שבאותו המחנה התחילה לשאול אותי בחורה מאיפה אני ומי אני ומה שמי, והתברר שהיא קרובת משפחה. וראו לה רק את העיניים הכחולות היפות שלה, ורזה כמו מקל, הגיעה מגטו לודג' לברגן בלזן, ושם אנחנו עמדנו כבר לצאת מברגן בלזן לעבודה למחרת. אני ראיתי אותה, אמרתי, מה יש לך? אני באתי פה לבקר 2 חברות, הם הרגישו לא טוב. אז היא אומרת, אין לי שום דבר, אבל אני לא יכולה להמשיך. אני לא יכולה לקום לעבודה, ואני לא יכולה ללכת על הרגליים. אמרתי, שום דבר לא יעזור. עכשיו תקומי, תתלבשי ותבואי איתי. 2 הבנות שלנו כבר לא יצאו מפה, היו סופניות, באמת, עם טיפוס ויכולות מאוד, רצינו לדעת. אנחנו מחר נוסעים אם אנחנו יכולים לקחת אותם, אבל לא נתנו לנו אותם כבר. והיא הייתה במחלקה אחרת, אמרתי, עכשיו את באה איתי. את תהיי אחת במקומם ותהיי איתי. ואת תלכי, אם תהיה ספירה, אז יש לך מקום. ואני לקחתי אותה והיא עברה את המלחמה. אני יצאתי אותה משם, היה לי קצת לחם וסוכר. נתתי לה משהו לאכול, התאוששה, ונשארה איתי והלכה לעבודה איתי. נסע מברגן בלזן הלאה, איתי ביחד.